ערב טוב, אנחנו נמצאים בימים שמחים מאוד, ימי חודש אדר. בימים האלו הם ימים שבחודש רגיל זה ימים שבהם קוראים את המגילה. הרבי התבטא בשנה מעוברת שהחודשיים שמתכוננים לפורים, כלומר החודש הנוסף, זה ניתן כדי להעמיק יותר במסרים של חג הפורים, וכדי להתכונן ליום המיוחד ברצינות המתאימה. כולנו יודעים מה שכתוב בזוהר הקדוש, שפורים זה כמו יום הכיפורים. ובמקומות מסוימים מבואר שפורים זה אפילו יותר מיום הכיפורים. ודרושי החסידות ושיחות הרבי וההתוועדויות על פורים מלאים בתכנים נפלאים איך לחיות את הפורים היום. אחד הנקודות שהרבי דיבר עוד בשנים ראשונות על הלימוד ממרדכי היהודי, שלמרות שהיה מראשי הסנהדרין, אסף ילדים ולימד אותם דינים שקשורים עם בית המקדש, הלכות קמיצה. למרות שרוב הילדים היו ישראלים ולא שייכים לעבודת המקדש בפועל, מרדכי השקיע בחינוך הילדים באופן מיוחד. דברי חכמנו שהוא הלך ברחוב עם אלפי ילדים, 22 אלף ילדים. הסיפור של ההפלה של המן הייתה שהוא ראה את מרדכי עם הילדים, בשעה ששאל המן את מרדכי, מה אומרים לך ילדים? אמר מרדכי, הם בישרו לי בשורות טובות. מה למד איתם מרדכי? פסוקים. על תירה מפחד פתאום וכולי, והלכות קמיצה. ואת התכנים שהוא לימד את הילדים, הוא אמר להמן. ולכן המן אמר, אני דבר ראשון נוגע בילדים. בהתוועדויות של פורים אצל הרבי, ובפרט בשנה מעוברת, פורים קטן, הרבי דיבר המון על חינוך הילדים, והביא את דברי חכמנו על הפסוק, מפי עוללים ויונקים, יסדת עוז להשבית אויב ומתנקם. הרבי הרייצות בפורים תפרש פזיין, שהמאמר וקיבל היהודים זה מאמר מפורסם, שאמר בבית כנסת הגדול במוסקבה, וזה המאמר שיריד את אמות הסיפים, ואחד הדברים שהוא נלקח למאסר היה בגלל אותו התוועדות ואותם דברי התעוררות בנוגע לחינוך הילדים. הרבי רייצ התבטא אז באופן קיצוני, הוא אמר, גם אם תראו שהגוף שלי בוער, אל תשלחו ילדים לבתי ספר אחרים, ואני יודע שמקשיבים אליי, והיו מרגלים מטעם המדינה. בתיאור שמתואר, לאחר שהוא דיבר, הוא לא יכל, הוא התעלף, הוא היה בהתעוררות עצומה, ובתיק המאסר, אחד מהדברים שהכריעו את המאסר, זה היה הדברים שהוא דיבר על חינוך ילדי ישראל בפורים קטן. הרבי בפורים מדבר המון על חינוך, ובפרט חינוך של עוללים ויונקים. יש חינוך של מבוגרים, כולנו יודעים כמה קשה וכמה מורכב לחנך אדם שהוא אחרי גיל מצוות, לחנך נער בישיבה ולחנך אדם מבוגר. אדם כבר מבוסס בדעתו והוא חזק בדעתו. עוללים ויונקים, ילדים קטנים שעדיין סמוכים על ההורים ועל המחנכים, ומקבלים את הכל בתמימות ובפשטות, היכולת להשקיע בחינוך שלהם ולתת להם, זה דבר שאי אפשר לשער את ערך הדברים. מרדכי היהודי, שהיה ראש הסנהדרין, איך הוא משתמש בכוחות הרוחניים שלו, כמנהיג ישראל, כרועי ישראל, כנשמה כללית, הוא לוקח את הילדים, ועם הילדים הוא משקיע בחינוך שלהם, ומלמד אותם על דברים שקשורים עם הגאולה, ומחדיר בהם אמונה, ביטחון, יהיה בית שני, ואנחנו נזכה לבית שני, ויהיה עבודת הקורבנות. כלומר, הוא השקיע בילדים באופן לא רגיל. אצל הרב ראינו לאורך כל הדרך, לא ראינו את זה אצל רבותינו נשיאינו שקדמו, שהיה התעסקות עם ילדים באופן כזה. בכלל לא התעסקו כמעט עם ילדים, בוודאי לא באופן כזה שהרבי היה מדבר עם ילדים בכינוסים, ומדבר בשפתם ובסגנון שלהם, ומדבר באופן שילד יכול להבין את הדברים.
למרות שלכאורה הדברים היו מתאימים שיעשו איזה מחנכים וכדומה, במשך כל שנה, מאז תשמ"א, הרבי כל שנה, 5, 6 ויותר פעמים, דיבר עם הילדים באופן פשוט, עם הוראות פשוטות ודוגמאות פשוטות. אם יש לך סוכריה, תבדוק את הכשרות שלה. אם יש ילד שהביא משהו משחק לחדר, אני מביא דוגמאות ששמעתי מהרבי בשיחות לילדים, וחשקה נפשך בצעצוע של התינוק, של החבר שהביא, הוא הביא איזה צעצוע ומשחק שלא הכרת, ואתה מנסה לשדל אותו, ובאותם רגעים זה חשש שלא תחמוד. הרבי ירד לדוגמאות פשוטות מאוד, שאתה בא הביתה ואימא שאלה אותך משהו, ואתה לא רוצה לומר דבר שהוא אמיתי, כי אתה חושש שמא אימא תקבל איזה ברוח לא טובה, ואתה קצת אומר דברים שהם לא אמיתיים לגמרי, והיצר הרע אומר לך, זה רק לפי שעה, זה רק לפי רגע, אחר כך אני אספר להורים את האמת. והרבי ככה הביא דוגמאות פשוטות, שדיבר לילדים וחיכה לראות איך שהדברים מתורגמים באנגלית, ושומע את הדברים כמה וכמה פעמים בשנה. כי הכוח של ילדי ישראל, ההבל שאין בו חטא, ומפי עוללים ויונקים זה פשוטו כמשמעו. כל הדורות זה ככה היה, אבל בדור שלנו אנחנו רואים את זה באופן מיוחד אצל הרבי. ולכן שאנחנו נמצאים בערב כזה מיוחד, שמתכוננים לפורים קטן, ומתאספים הורים, אבות, בשביל להשקיע בעניין של החינוך. מיד נזכרים במה שקראנו ביום יום לפני כמה ימים, שאדמור הזקן קרא לאברך ואמר לו, בוא נחליף, עלי יש את המצווה שבלימדתם אותם את בניכם, ועליך יש מצווה לפרנס, בוא נחליף. אבל לפני שחושבים מה אמר לו אדמור הזקן, ישנם רגעים בחיי האדם שהוא יודע ברור שאני עושה מצווה. ישנם דברים שמוטלים בספק. מישהו מתקשר לעזרה, יש איזה עניין שצריכים לסדר, האם זה מוטל עליי, על מישהו אחר. חינוך הילדים וללמוד איתם פשוטו כמשמעו, זה קיום מצוות עשה מן התורה שכתובה בקריאת שמע. זה לא עידור, זה לא מנהג, מקיימים מצוות עשה מן התורה. יש אכילת מצה בליל הסדר, יש הנחת תפילין, יש שמירת שבת. ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם, פשוט לשבת עם הילד, עם הילדה, לדבר איתו דברי תורה, לספר לסיפור. לשבת, באותם רגעים מקיימים מצוות עשה מן התורה. לא כל כך הרבה פעמים יש לנו אפשרות לקיים דבר שאנחנו יודעים בוודאות שזה דבר שזה רצון השם ללא כל ספק. זה דבר שזה מוטל עלינו באופן אישי כהורים. אדמור הזקן גם מתעסק עם חינוך ילדיו, בוודאי ובוודאי, ורואים מהסיפורים. אבל את הלימוד האינטנסיבי של היום יום, את זה הוא הבהיר לאותו מלמד. ואז המלמד הבין שצריכים לשמוע משהו מאדמור הזקן, אז הוא שאל, ואיך, איך מלמדים את הילד? אמר לו אדמור הזקן, מתחילים ללמוד עם אות א', אות א' זה י' למעלה וי' למטה וקו באמצע. שהרבי סיפר את זה בי' שבט תשט"ז, הרבי אמר את זה בניגון של אדמור הזקן, היו תפוני בן היו תפונות נקף ונראה שמיים באמצע דו סיזן א'. זאת אומרת, יש פה לימוד פנימי שכדרכו של אדמור הזקן להעביר דברים עם המחשה, הוא ימחיש גם בציור, גם בניגון, כדי שהדברים יחדרו בלב השומע, כי דבר ששמעת, אמרו לך איזה וורט, ושמעת את הדברים, שמעת. אמרו לך, רגע, בוא נחשוב על אות א', בוא נמחיש את הדברים. היום מדברים על אמצעי המחשה. אדמור הזקן זה אמצעי המחשה הראשונים. א' זה ציור שלם. יש כאן קו ויש פה יוד, יש יוד למטה ויש קו באמצע, מה אומרת היוד למעלה, מה אומרת היוד למטה, ציור, מציירים את זה, ואומרים את זה עם ניגון כדי שזה ייכנס טוב בלב השומע. בעצם שמלמדים ילד, כל החינוך זה קשור איתנו. יש לנו נקודה עליונה שזה הקדוש ברוך הוא, יש את הנקודה של יהודי. אנחנו צריכים לחבר את עצמנו ואת הילדים שלנו, את התלמידים שלנו, עם היוד שלמעלה. ובאמצע יש קו של יראת שמיים, קו של תורה ומצוות, שצריכים לדעת איך לשים את הקו נכון, כדי שהיוד שלמעלה והיוד שלמטה יתחברו. איך לעשות את החיבור? הקדוש ברוך הוא, אין סוף,
אבותינו סיפרו לנו, באים מספר לילד להחדיר בו חינוך שעין רואה ואוזן שומעת, וכל ברכה שהוא אומר הקדוש ברוך הוא מקשיב, ומנשק את הברכה, כל תפילה וכל מילה שעושים, זה הכל תופס מקום למעלה. צריכים לחבר אותו לנקודה שהיא אין סוף, עם הקף של יראת שמיים באמצע. עד כאן דברי אדמו"ר הזקן. לאחרונה, התגלה איזה סיפור מעניין, מהמשבק שהיה בבית של הרב חסד, עם תמונה שהבן שלו ארי השם ינקום דמו היה בגיל 3, הרי הוא היה נמצא בבית של הרב, והילד היה מסתובב בבית, והרבנית ראתה אותו המון פעמים, והוא היה מגיע כמעט יום יום, זאת אומרת שהילד כבר התחיל ללכת. הוא שאל את הרבנית שהוא היה מבקש שהרבא יגזוז לו ויעשה לו פאות. אז הרבנית אמרה לו שהיא תדבר עם הרבא, ואחר כך אמרה לו כן ביום פלוני, ביום של היום הולדת שיבוא, והרבא רוצה לגזוז את השערות לפאות. יש תמונה, התפרסם תמונה, רואים הרבא עומד, עומד ארי עם שערות, ורואים שהרבא משוחח איתו ומדבר איתו בחלון, בכניסה לבית של הרבא, בחדר הראשון. עד אחרי המבוא, בחדר שם, לפני המדרגות, רואים הרבא עומד ומדבר עם הילד. אז מספר חסד את התהליך שהרבא גזז לו את השערות ליד הפאות, ולאחר מכן הרבא הראה לו את האותיות ושם לו דבש, ואמר לו, אם שאל אותו, אתה אוהב את הדבש, ככה התורה תהיה מתוקה. הרבא עבר איתו על כמה אותיות ובירך אותו. הרבא אמר לו, מה זה א'? מה זה א'? מספר חסד כך, שהרבא אמר, היוד שלמעלה זה יהודי. יהודי. היוד שלמטה יוד הפוכה. לפעמים זה שעומד מולנו קצת הפוך מאיתנו. בוורד של אדמו"ר הזקן אין ביור על היוד ההפוכה. ביור הדברים שהיוד שלמעלה זה אין סוף, והיוד שלמטה זה דבר מוגבל. נשאלת השאלה, מישהו מוגבל, איך הוא יכול להתחבר עם האין סוף? אז אם יש יראת שמיים, אז הבלי גבול נעשה כלי לבלי גבול. זה לכאורה הבנת הדברים, לפי הביור של אדמו"ר הזקן. אבל אין ביור למה היוד שלמטה היא הפוכה. שניהם זה יוד, אבל בספר תורה היוד היא הפוכה. אמר הרבי, יש יוד שהיא הפוכה, לפעמים המכונך שלך, מי שעומד מולך, הוא לא בדיוק באותו ראש שלך, הוא לא משדר על אותו גל. איך מחברים? היינו רוצים שהילדים יהיו תמיד, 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 איך שאנחנו צריכים להיות מיוצגים לפי היוד שלמעלה. ולפעמים הילד מגיע באופן אחר, מצד איזה סיבה שלא תהיה, וזה הילד שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, וזה המתנה האלוקית האינסופית שקיבלנו, ועליה אנחנו מוכנים להשקיע את הכל כדי שיעמוד על רגליו באופן בריא, יהודי, חסידי, שיעמוד בפני כל הרוחות שבעולם בשמחה. איך מחברים? אמר הרבי שהקו המחבר בין היוד שלמעלה ליוד שלמטה, זה הקו של אהבת ישראל. זה לא סתירה לדברי אדמו"ר הזקן, זה כנראה ביאור יותר שקשור לדורנו, כמו שהרבי אמר ביוד שבט יוד א' בהכרזה אחרי המיימר, שהוא רוצה לעשות סטייטמן, אז הרבי אמר שבשלושת האבות, אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, שזה כל אחד, בדורנו צריכים להתחיל עם אהבת ישראל. הקו שיכול לחבר, זה ברגע שמראים אהבה גלויה. למרות שמי שאתה צריך להשפיע לו, להדריך אותו, הוא הפוך ממך, יש לו ראש אחר. אבל עם קו של אהבת ישראל, תמיד תוכל להעמיד שהאלף יהיה אלף שלמה, ואלף שמתחברת לנקודה העצמית של האינסוף. הנקודה הזו שאהבת ישראל מתחילה בבית ושזה יתבטא באופן של מעשה בפועל. יש לנו אהבה טבעית לילדים, אבל לפעמים יותר קל להראות אהבה תוכנית למי שנמצא ברחוב ובחוץ, ולפעמים יוצא שאדם משקיע בהמון דברים, אבל הוא שואל את עצמו כמה אני משקיע באמת עם הילדים שלי, אז הוא רואה פתאום שזה מצטמצם מאוד לזמנים מאוד מיוחדים, וגם זה לא בהשקעה מרבית של באמת שאני רוצה להשקיע ולקחת יוזמה איך לחבר אותם לדברים שאני חי איתם ומאמין בהם ורוצה לראות את הילדים כך. אחד הדברים שאפשר לעשות בזה שינוי, דבר מעשי, בפרשת השבוע כתוב ואתה תצווה.
המילה תצווה זה לצוות על מישהו, והמילה תצווה זה מלשון לצוות ולחבר. ברגע שאנחנו מחוברים לדבר מסוים, אנחנו חיים דבר מסוים, ואנחנו רוצים שפלוני יתחבר לאותם דברים שאנחנו מתחברים, אז ברגע שהדבר נעשה מתוך חיבור לאותו אחד, חיבור, להראות לו פנים, להראות לו אהבה גלויה, לחפש את הדרך איך למצוא ביוזמה. כמה פעמים חשבתי לעצמי, בתור שאני מורה בישיבה, כל הזמן שומעים על שלוחים, מנהלי בתי חב"ד, שמשקיעים המון לגייס תרומות, מה שהם צריכים. אתה שומע, הוא נתן לו מתנה בראש שנה לאילנות, שלח לו משלוח מנות, שלח לו איגרת שנה, התקשר לו ביורצייט, ביום הולדת, משקיע, נוסע לראות אותו באיזה מקום, אולי אז יראה לו פנים. משקיעים, כי באמת צריכים לגייס את המשאבים, צריך להביא את הממון, אז אדם מפתח חשיבה מיוחדת, ויש לו יוזמות מופלאות, איך לגעת בלב של אותו תורם. נו, זה קיום מצווה זוקה לעניין של בית חב"ד. להשקיע בילד שלנו שהשם נתן לנו, בפרט בשנים שהילדים מקשיבים, שהבנות מקשיבות. הרי כולנו יודעים שברגע שמגיעים לגיל 13-14, הילד כבר, הפער בין א' עד ד' ומדלת עד ו' ז' הוא פער קטן, אבל זה כבר פער. כי הילד כבר שומע עוד דברים חוץ מההורים, בתלמוד תורה, אבא של פלוני, האמא של פלוני אמרה ככה, הוא כבר, השנים הללו בין א' עד ד', שהילדים יש להם את התמימות מפי עוללים ויומקים, זה הזמן שהילדים הכי רוצים שההורים ייתנו להם את התשומת לב, ואת השייכות, את ההרגשה הטובה, שאנחנו מתייחסים אליהם, והם סומכים עלינו בעיניים עצומות. כמה שהם מתבגרים יותר, נפתחים להם העיניים ורואים את העולם, ו... פחות מקבלים אותנו בתמימות, כמו שהם היו בגיל הראשוני, בין א' עד ד'. הנקודה הזאת היא לחבר את הילדים בפשטות, למצוא את הדרך לחבר, צריך להשקיע בזה זמן. וזה מצוות עשה מן התורה. אני מדבר מעצמי כמה פעמים שבבית, יש לך אפשרות עכשיו מצוות עשה מן התורה. תשב עוד 5 דקות, עוד 10 דקות עם הילד. אתה מקיים כרגע מצוות עשה מן התורה. יש משהו יותר מזה? אין משהו יותר, זה לקיים מצוות עשה מן התורה, ולימדתם אוי סומס בניכם, ללמד ילד שהוא כבר אברך, בן שלך שהוא כבר אחר, עד שמוצאים את הזמן, ועד שהוא רוצה להקשיב, וגם זה כבר, הוא כבר גדול, בישיבה הזו, רוב הזמן בישיבה. מתי זה הזמן שאפשר לקיים את המצווה הזאת בהידו? שהילדים קטנים, ואז אפשר להשקיע את כל הנשמה, וגם הילדים רוצים את זה מאוד. הם רוצים ומעריכים את זה ושמחים את זה. צריך לעשות את זה באופן של תצווה, באופן חווייתי. אופן של חיבור. מהניסיון שלי, מה שאני רואה אצל אחרים וגם פשוט בתוך הבית, הילדים מאוד מחכים לזה. הן הבנים והן הבנות בגיל הצעיר הזה, שהם יושבים ומלמדים משהו מענה, עם סיפור. יושבים, יש זמן שמספרים סיפור חסידי. והסיפור, יש שאלות אחרי הסיפור. ומה הבנו מהסיפור? ותרשמי את הסיפור, תרשום את הסיפור. ועל זה שרשמת ותקבל, קיבלת 10.5 שקל, שלא משנה, מקבלים משהו. על כל דבר יש תגמול. להשקיע משהו ביוזמה, הרי בגביר הייתי מוכן להשקיע, שמה אולי הוא ייתן לי איזה תרומה, אני מוכן להשקיע הכל, אולי יפתוח איתו קשר. פה מדובר להשקיע בדבר שזה לעד ולעולמי עולמים. והדבר הזה דבר כל כך חיוני, והם רוצים, זה הגיל שרוצים. זה לפני שאומרים, אני רוצה ללכת לשחק, זה הגיל שזה אפשרי, שזה במינון הנכון, באופן חווייתי, ושעושים מזה מבצע ופרסים, זה מצליח, מניסיון זה מצליח, מבצע ופרסים, סיפור, מספרים סיפור, שהילד מבין, קוראים ביחד סיפורים, תמונות, מה ראית, מה קיבלת, כמובן שיושבים עם הילד, אז יש עם מה לצחוק בסיפור, ויש מה לשאול שאלה, ויש לעשות את זה באופן חווייתי, וזה קל מאוד. מפי אוהלים ויום כניסת תועז לאש בסוי ומסנקם, כמה יש לנו בתורת החסידות על סיפורים? כמה מדובר על סיפורים? כמה משקיעים בסיפורים חסידיים? אנחנו רואים שהרב רייץ, שהיה המחנך הדגול, כתב אלפי סיפורים, אלפי סיפורים. הרב, כל מי שכתב סיפור, תכתוב את זה, תדפיס את זה. היום מתפרסם כל כך הרבה דברים. יש עיתונים שיוצאים כל שבוע, יש סיפור שלי, יש ג'ם, יש מויפסים ששומעים בלי סוף,
משליח על הרב, סיפור מלפני זה, סיפור משליח היום, סיפור מיהודי שראה גילוי אלוקות מהרב היום, בגולוי דרך האיגרות קודש, דרך האויל, דברים שהוא ראה, דברים ששמעת בבית הכנסת, ואתה מעביר את זה, ולא היה לך זמן אפילו לדבר על זה עם הילדים, לדבר רגע, צריך להודות להשם, שמעתם, היה פה איזה משהו מיוחד, כולל דברים שמתרחשים כרגע בארץ הקודש, ואפשר לעשות מכל דבר סיפור, שמעת, הם היו באוהל, שבוע הם ביקשו, קיבלו תפילים, כולנו שמענו את הסיפור שהיה לא מזמן, עם אלו שהיו באוהל וכו', וחיין הרבות, לא משנה, אבל יש כל כך הרבה סיפורים שמתרחשים, אבל האדם המבוגר, מכיוון שהוא כבר מבוגר, יש לו מויכין, והוא כבד, וזה סיפור הראשון שאני שומע, אין סיפורים על הרבה, יש אלפי סיפורים על הרבה, ואתה מחדש, על הרבה בעל רוח הקודש, דבר ראשון גם אצלנו, זה לא מגיע מעודף עדינות, זה מגיע מריבוי אכילה ושתייה, כי כל סיפור כזה זה גילוי אלוקות, שצריך לדבר על זה, עם עצמי, צריך לדבר על זה עם עצמי, לספר לעצמי את הסיפור, להתעמק בזה, במה היה פה, לדבר על זה. ואחר כך, גם אם אתה קצת, במשך השנים קצת, איך אומרים, התבגרנו והגוף נהיה יותר כבד, אבל יש לנו ילדים מתוקים שהם תינוקות טרורים ונקיים, שהם יראו אצלך את ההתלהבות מהסיפור החסידי, מהמויפס שהיה עכשיו מהרב, במזיניין מסוים ששמעת, ואין שבוע שלא מתפרסמים דברים חדשים, או דברים שהיו פעם, זה לא משנה, זה תלוי בך. כמה ילד רוצה לשמוע סיפור? מהסיפורים שיש לנו על הרבה, מהסיפורים שיש על הרבים, כמה אחוזים אנחנו יודעים וכמה אחוזים הילדים יודעים? אי אפשר לדעת הכל וזה בלתי אפשרי. אבל שעת סיפור חסידי בבית, עם כל הילדים או עם הבת, לשבת ביחד ולספר ולדבר, אם זה בשעת ארוחת ערב, או לקבוע זמן בסלון שיושבים ביחד, וכרגע אנחנו מספרים סיפור ואחר כך, את תגידי מה את למדת, אני אומר מה אני למדתי, נכתוב את זה, תכתבי את זה בשפה שלך, מחר תראי לי ואת מקבלת כך וכך שקלים בפועל ממש, ולעמוד על זה שהיא תקבל על כל סיפור שהיא תקבל, להשקיע בזה בממון יום יומי, יום יומי, זה עובד בפועל ממש, צריך לתת את הסכומים האלו בכזו שמחה עצומה, כי ברחק חליון זה כסף קטן, הכסף הזה מדבר עליהם, הם מקבלים את זה, זה כסף קדוש, זה כסף טהור, וככה צריך לחנך ילדים, זה ככה רמבו אומר, וככה רבו אומר, זה ככה צריך להיות ההנהגה. מורדכי יהודי יושב בסנהדרין, ועם מי יש לו להתעסק בעת המלחמה, שעוד כמה זמן להשמיד להרויג, מתעסק עם ילדים ומשקיע בהם כל כך הרבה. לנו יש ילדים בבית, ילדים בבית שהשם זיכה אותנו בכזה זכות נפלאה. עסוקים ועסוקים, אבל להשקיע בזה בתור מצווה ססה מן התרא, באהבה גדולה, באהבה גדולה הם מחכים והם רוצים. זה דבר שזה צו השעה, מה שסיפור חסידי יכול לתת לילד, זה מעמיד אותו, זה מעמיד אותו, צריך לנתח, כל סיפור צריך לנתח, לדבר, מה, וואו, אני לא חשבתי על הרעיון הזה, זה מה את למדת מזה, מה הוא למד מזה. פעם פעמיים בשבוע בארוחת ערב, או בלי ארוחת ערב, למצוא את הזמן לשבת עם 3-4 ילדים, ולהשקיע בזה כמו שצריך, מצווה ססה מן התורה, אתה מעמיד את הילד ביראת שמיים צרופה. יש לך פה גם את הקו של עיר השמיים, כי סיפורי צדיקים מלאים תכנים של עיראת שמיים, הם מעבירים אלוקות. אתה מזריק אלוקות לתוך נשמת הילד, וזה הכל מגיע מתוך אהבה וחיבה. אתה מחבר אותו בלי לצוות עליו, אתה לא צריך לצוות. אתה הופך אותו למשהו של צוותא וחיבור, של חיבור פנימי. כמה פעמים הרב דיבר בהתוודיות הגדולות על חינוך, בשנים האחרונות, אז אחד הדברים שהיה שגור אצל הרבה, שההורים נותנים לילדים סנדוויץ' ועוד סנדוויץ' ועוד שקית, אבל את הסנדוויץ' הרוחני לא נותנים. הרבה דיבר כמה צריכים להשקיע בבתי ספר וכולי, ברוך השם משקיעים וכמו ששמענו, אבל אין תחליף למה שההורים נותנים, אין תחליף. גם אם זה 10 דקות, 10 דקות ביום, 7 דקות ביום, אבל זה זמן קטן, שזה אפשרי, משהו... זה נותן כזה, ועכשיו זה הזמן שהילדים רוצים את הדברים, הם מקבלים את הדברים, הם שמחים עם זה. צריכים לקבוע זמן, לקבוע זמן לעניין הזה. זה לא דבר שקורה, יש קביעת זמן. אדם שהוא מסודר, בכל דבר הוא קובע זמן. יש זמן שקובעים, יש מחברת סיפורים, גם אני יכול לקרוא, לכתוב במחברת. גם אני יש מחברת. אני כתבתי איזה רעיון שאני למדתי מהסיפור. נו, אז הילד רואה את מה שאבא כתב במחברת. כן, גם אני מתפעל מהסיפור הזה, למדתי מהסיפור הזה, נקודה מעניינת. מה את למדת מהסיפור הזה?
זה דבר שזה אפשרי, זה גם פשוט מהנה. זה דבר שהוא מהנה וחווייתי. יש ביכולתנו לעשות את זה בקלות ובשמחה. היום זה זמן שצריך לתת טעם בדברים, לתת טעם. היום העצב והקבלת עול זה חשוב, וצריך לדבר על זה מפעם לפעם, אבל עיקר ההצלחה שהילדים מתחברים, צוותא וחיבור. להגיד ככה צריך לעשות וככה מוכרחים, צריך לומר את זה מפעם לפעם, צריך לדעת, נייס ונשמע, אבל עיקר השליחות של הדור שלנו זה להתאים את הדברים, להתאים, כי הטעמים שיש בחוץ מפוזרים בכל מקום. ובגדוש של להתאים דברים זה אומנות, זה אומנות. והילדים קטנים מקבלים את הדברים בשמחה ובטוב לבב. צריכים לדבר ברור. לא, לא, לפעמים ברור לנו, הילדים מבינים את הדברים. זה לא הזמן של פעם, שמעתי מהרבי כמה פעמים, אי אפשר לדבר ברמזים. הרבי אמר, מבוגרים לא מבינים רמזים. צריך לדבר ברור. כשאתה רוצה לנתח, תנווט את הסיפור לאיפה שאתה רוצה. אתה רוצה לנווט לדרך ארץ, לאב הסיסרואל, לאכפתיות, לא לדבר על מישהו אחר, מה שלא צריך לדבר. תמצא את הסיפור ותנווט. תחשוב איזה נקודה צריכים השבוע לדבר, על איזה נקודה. ומשם תמצא את הדברים, היוזמה צריכה להיות שלך, תפתח. צריכים להיות אנשי עסקים ביוזמות חינוכיות בבית, בדברים קטנים. כשאדם מדבר ברור וחוזר אותם, מסר שהוא טוב אפשר לחזור אותו המון פעמים. פגשתי לפני שבוע איזה תלמיד שהיה בישיבה, לפני הרבה זמן. שאלתי אותו מה הוא זוכר מהישיבה. אז הוא מכל מישה הוא זכר כמה דברים. אז הוא אמר, האיש צוות הזה אני זוכר שהוא דיבר על תפילה. הוא אומר לי, כל פעם שאני ניגש להתפלל, אני זוכר את הרצינות שהוא היה מדבר ואיך שהוא התפלל. האיש צוות הזה אני זוכר איך שהוא היה מנקה את הזל ומדבר על הניקיון. לפעמים אנחנו חוזרים על דבר פעם אחרי פעם ומפחדים שמה מתעייפים. אם אתה מאמין בדבר ואתה חי איתו, אתה יכול לדבר איתו כל הזמן. הרבי מדבר איתנו כל התוועדות על אותו נושא. אין עד מלבדוי, אב הסיסרואל ומשיח ולעזור לעם ישראל. כל פעם בשפה שונה. מכל הפרשיות הוא מגיע לאותו נקודה. אתה יכול לדעת לפני תחילת הפברינג מה יהיה ההוראה. פוץ סמיונס, פוץ סכסידיוס לקרב יהודים לגאולה. אז אני כבר יודע מה המסקנה. כל שבוע מחדש הרבי לא מתעייף, מתחיל עם הרשי או עם הזוהר, עם הרמב״ם, אתה יודע לאיפה זה יגיע. היום זה יגיע בכאלו אותיות, בכאלו אותיות. המסקנה יודעים מהי המסקנה. אבל שמאמינים וחיים בדבר, ואתה מחובר לדבר, ואתה דוגמה לדבר, כי אתה חי עם זה, הילדים רואים שאתה אומר ברכה בכל רם בבית. רואים שאתה אומר שהכל בכל. הם רואים שאתה מברך ברכת המזון בכל רם. אתה מספר להם כמה סיפורים על זה, למה אתה עושה את זה? הם רואים שאתה אומר אשר יוצר לאט בכל, שישמעו, להגיד אומן. שיגנו אמן, זה דבר, רבי סיפר בתוף שנחוף ד' סיפור שלם מבעל הלבושים, שהוא אמר ברוכה והוא אמר בשקט, והילד שלו לא שמע, ואחר כך היה סיפור שלם, ורבי אמר, פעם ילדה בת 12 הייתה מלמדת את הילדים, להגיד אומן, ברוך הוא, היום אני בהתוועדות צריך לדבר על זה. אני זוכר שהילדים של שרף היו ליד הרבי באותו השנה, הרבי כל קדיש בסוף התפילה באמצע, היה מסתובב, אומן, אומן, ממש ככה כמו אבא, קדיש אחרי, בהתוועדות, שהרבא היה נותן להם את המזוינס, הרבא היה, הילד היה אומר, הרבא היה מחכה לשמוע שיגיד את הברכה, והאח הגדול היה אומר לה, תגיד את הברכה בכל, הרבא היה מקשיב לברכה. דברים שהם פשוטים, למדנו על זה בטניה, זה דברים של עיר השומיים, מגיע מישהו דופק על הדלת, מישהו דופק, מבקש צדקה, אתה שולח את הילד, להשקיע בדברים פשוטים ולדבר על זה, למה זה חשוב? ברכה. אתה מברך את השם, אתה מתקשר להשם, הוא מקשיב לדברים שלך. רבי דיבר ביוד שבט טוב שנחוף, את הרס הבעל שם טוב, שהמלך הגודל והנויר אל נוי שכסיף שאותו משור שמדבר תפילה. הקדוש ברוך הוא מנשק את המילים. ככה כותב הבעל שם טוב, הוא דורש את זה על הפסוק. ורבי דיבר על זה שאדם מתבונן בזה, שהשם נושק את המילים שלו. תדבר על זה, תראה דוגמה, תחיה עם זה, תחבר את הילדים לאותם דברים שנראית שמיים בסיסיים, שזה הזמן, זה עכשיו. בזמנים האלו שהם צעירים מאוד, אפשר לעשות את הדברים בהצלחה גדולה. שהילדים שלנו רואים שאנחנו שמחים, שאנחנו חדורים בדברים שאנחנו מקנים להם. רואים את השמחה שהאבא שמח לשבת איתנו ולספר לנו סיפור. ואבא שמח בכל עניין של מצווה ובכל עניין של ברכה, זה נותן לילדים את הכל. זה שחסיד תמיד נמצא בתנועה של שמחה, כי אי אפשר להחדיר דבר בלי שמחה ואהבה. כשרוצים להחדיר איזה עניין של תוכן, צריכים להיות בשמחה ובאהבה.
אתה יכול לחבר מישהו לכל דבר, אם הוא רואה שאתה נמצא בתנועה של שמחה, ואתה חי את זה, וזה שלך, וכל אחד מאיתנו יש לו המון נקודות, שהוא חי אותם בקדושה, והוא אוהב לעשות את זה בקדושה, ושברגע שהאדם אומר, השם זיכה אותי, להמשיך את זה לילדים שלי באופן נכון, אז זה דבר שהוא חשוב מאוד. לסיכום, ערב פורים קוטון, מפי אילים ויינקים, אם צריכים לדבר על אש בסבב ומסנקם, אז בוודאי שזה השליחות היום. שמעתי מהרבא שבדורנו צריך מסירות נפש של חינוך. הרבא אמר את זה גם במיימר, אפשר לראות איזה מיימר מוגה, וקיבל היהוד עם תוף של המתחס. מסירות נפש על עניין החינוך, ומסירות נפש על חינוך עצרי. כך הרבא כותב בתוך המיימר. והלחס כמה וכמה מסירות נפש על, על תינוק שבסרבון כפשוטו. איזה מסירות נפש? צריך מסירות נפש לנסוע לתאילנד. צריך מסירות נפש לרוץ אחרי גביר ולהתבזות. צריך כנראה גם מסירות נפש לשים את עצמי בצד עם כל העיסוקים שלי הטובים, ולהגיד, רגע, השם זיכה אותי בילדים שזה המצווה עליי. אז אני כרגע אמסור את נפשי ויעשה זה בשמחה ובאהבה, בשמחה. מסירות נפש על חינוך עצמי, זה הלשון של הרבא. במים המוגן, במים של פורים קוטן. יש בידינו את היכולת, וזה השליחות שלנו, זה שליחות הכי טובה והכי נפלאה שיכולה להיות. צריכים לקבוע זמן יום יום, או על כל פנים פעמיים שלוש בשבוע, שזה בוודאי אפשרי. אני יודע מניסיון שזה אפשרי כל יום. אפשרי כל יום. פעם זה יכול להיות 10 דקות, פעם 15 דקות, פעם 5 דקות. אבל זה אפשרי. אם אתה עקבי ואתה רציני, ואתה מבין שזה השליחות שלך, אתה מוצא. זה צריך להיות עם מחברת ועם פרסים ומשהו, עם יוזמה. תחשוב על יוזמה. תחליט על איזה כיוון אתה רוצה. סיפורים, משניות, נקודות, לא משנה, תמיד יש דברים מעניינים מאוד שאפשר. צריך להשקיע בזה, נכון? כמו כל יוזמה צריך להשקיע, ושמשקיעים בזה רואים פירות, הסיפורים החסידיים זה דבר נפלא, זה דבר נפלא, סיפורים מחזל, סיפורים, היום כל כך הרבה מול המחשב, המחשב מסתכלים, סיפור חסידי זה משהו אחר לגמרי, סיפור קצר, לא צריך מדי הרבה, יושבים, ואחר כך מה למדנו? יעזור השם שבעזרת השם כל אחד מאיתנו נראה נחת מהילדים ונשקיע בהם כמו מורדכי היהודי שהלך ברחובות עם ילדים ולא התבייש ופעם נלך עם הילדים שלנו דבר ראשון. לפני המסיבות שבת שעושים ברחוב, לעשות את המסיבות שבת בתוך הבית עם הילדים. החגיגיות והשמחה שתהיה, שיראו שאנחנו בשמחה ועושים את זה מתוך אהבה עצומה, אהבה טבעית ואהבה אלוקית. לקיים את המצווה בשמחה ובטוב לבב, שרואים איך שהילדים שמחים ואוהבים לשמוע מאיתנו את המסרים ומתקבלים ומתחברים עלינו, ומתחברים כי הם רואים שאנחנו חיים את הדברים, אז בעזרת השם הדור שלנו שהוא הדור של הגאולה, נעמיד את עם ישראל ואת הילדים שלנו באופן שראו גידולים שגידלנו, שכל ילד יהיה חדור בירת שמיים, באב השם, בציפייה לגאולה, בהתמסרות ליהודי שני, צריכים לזכור שהילדים שומעים כל מה שמדברים בבית ההורים, גם בשעת ארוחת ערב מאוחר שמשוחחים, זה שמה. הילדים שומעים על מה מדברים, מה הנושא המדובר, מה הנושא המדובר, מה הדרך אגב שנשמע בבית, על איזה נושא, שמעת הסיפור הזה, שמעת את זה, הדברים הללו, כשאנחנו נצליח בזה בלי שום ספק, נראה בעזרת השם נחת חסידי, נזכה שיהיה ונפריך ואשר יש לתו היהודים מהם ובסיניהם, נתראה עם הרבה בקרוב ממש, בסמיקדש השלישי.